היי פשיניסטות, מה המצב? מה שלומכם? היום אני רוצה לעשות לכם סרטון בנושא של איפור מזויף. אני יודעת שזו סוגיה שמדי פעם מתעוררת ברחבי הרשת. לא שאלו אותי באופן ישיר אחת מכן, אבל כן יש לי דיונים על זה עם חברות אחרות. אז רציתי לעשות סרטון בנושא הזה, לספר לכם קצת מה אני חושבת, כמה נקודות שאולי צריך לקחת בחשבון. כן, אגב, מה שיש לי כרגע זה המוס מייקאפ החדש של ביוטיקר שאני עושה עליו היום סרטון FYF, אז תוכלו לבדוק את זה. וכן, אז בואו נתחיל. אז מה זה איפור מזויף? איפה קונים את זה? למה? אז נתחיל ב... איפה קונים את זה? אפשר לקנות את זה בעצם, זה מופיע בעיקר באי-ביי, אבל המון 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 באלי-אקספרס. אלי-אקספרס זה בעצם האי-ביי הסיני, לא שאי-ביי הם פה סינים, אבל אלי-אקספרס הוא באמת האי-ביי הסיני. זאת אומרת, אם אני ארצה למכור משהו, לפתוח חנות כלשהי, אז אני אלך על אי-ביי, לא על אלי-אקספרס, כי ככה זה בנוי. יש באלי-אקספרס דברים נהדרים שאתם יכולות לקנות, ויש דברים שאין שום מניע למה לא לקנות מזויף. אבל באלי-אקספרס אפשר למצוא מון. אם אתם מחפשות, אז אתם יכולות גם למצוא את זה בשווקים שלנו, המקומיים. כבר צצו להם חיקויים מאוד מאוד נפוצים של המברשות של ריל טקניקס, לדוגמה, ברחבי השווקים השונים. אז אתם יכולות באמת למצוא את זה שם. למה? טוב, הסיבה היא פשוטה, זה יותר זול מהמקורי. בגלל למה אנשים קונים מזויף? כי זה זול יותר. אז אני אדבר אתכם בעצם למה לא. הסיבה הראשונה שבעצם באופן כללי אומרים למה לא לקנות מזויפים, וזה רלוונטי גם לאיפור, זה כי בעצם אתם גונבים דעה. בהלכה היהודית יש מושג כזה שנקרא גניבת דעה. זה מה שהמורים שלי, כשאני בוגרת חינוך הדתי בארץ, היו מדברים איתנו על למה אסור להעתיק במבחנים, אז היו אומרים לנו שאנחנו גונבים דעה. כן, אז זה בהחלט נורא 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 משעשע, לפחות אותי. אבל בעצם מה שקורה זה שאתם בעצם גונבים סוג של גניבת דעה, אתם גונבים עיצוב של מישהו, רעיון של מישהו, עבודה של מישהו, הרבה מהמוצרים השונים, בין אם זה אופנה וכו', מתומחרים ככה, כי אתם מקבלים בעצם את המוצר הגולמי, אבל הרבה עבודה הרבה פעמים נכנסת לתוך מוצר שקודמת בעצם להפקתו או ליצירתו. כשהמוכרים הסינים הולכים ומפיקים את אותו בגד או מחקים אותו או תופרים משהו דומה, הם בעצם כבר לוקחים את הרעיון אחרי שהוא כבר נוצר. אין פה, הם פשוט לוקחים אותו ומנכסים אותו. אז יש שאומרו שמהסיבה הזאת וסיבה הזאת בלבד לא צריך פשוט לקנות חיקויים. כשזה מגיע לאיפור יש עוד סוגיה נוספת שבאמת צריך לקחת בחשבון. אי אפשר סתם לייבא מוצרי איפור לארץ. צריך לעבור בדיקות של משרד הבריאות. בעצם בכל העולם יש איזשהו תקן מקומי, חוק מסוים, שקובע מהם החומרים, אם חומר הוא בטוח לשימוש. כל הבעיה עם נטול אכזריות, ושגם בסין הם יש להם את התקנים שלהם, רק שהם מחייבים בדיקה על בעלי חיים כדי לעבור את התקן ולמכור בסין. אז תחשבו על זה ככה. בארץ יש לנו את משרד הבריאות, שהוא לא ממש מקל על החיים מי שרוצה להביא את הסחורה. בדיקות לא זולות, לא קלות ולא פשוטות. כשאתם קונים משהו מחול של, לצורך העניין, חברות אמריקאיות, אז אתם יכולים לפחות לסמוך על זה שמשרד הבריאות האמריקאי, FDA, בדק אותם, או את המקבילה שלהם באיחוד האירופאי. יש איזשהו רמה של ביטחון. כשזה מגיע לקניות מאלי אקספרס וחיקויים, אין על זה שום פיקוח. עכשיו, יכול להיות שתגידו, מה אכפת לי? ויכול להיות שחלקכן גם אומרות את זה כי גם אם אתם בנות 35-40 הרבה פעמים עדיין המחשבה הזאת קיימת. לי זה לא יקרה ולא מפחיד אותי ולא כלום. אבל העובדה היא שיש רעלנים בתוך איפור, זה לא סוד. וכל הדובר בכמויות ורמות מאוד מאוד נמוכות זה לא קריטי. ובעצם כל העניין הזה של משרד הבריאות הוא לפקח שקודם כל חומרים אסורים בכלל לא נכנסים לייצור של המוצרים האלה, אבל בית, שהמוצרים שהחומרים שלהם, שהמרכיבים יכולים להיות קצת מסוכנים, כמו עופרת לדוגמה, אז לפחות שהם לא עוברים איזשהו רף מסוים. ובאמת, על מוצרים שהם חיקויים אין שום פיקוח, כי אף אחד פה לא, הם עושים בוכתה קלה, כסף קל, אין שום פיקוח, אין שום אחריות, אין שום חוק, אין שום גוף שמפקח, אין שום אחריות על זה.
ובעצם אתם לא יודעים מה יש בתוך המוצרים. יש כל מיני כתבות, אני ניסה למצוא ולשים פה למטה בתיבת תיאור, בלי נדר, כן? אבל אתם תוכלו למצוא כל מיני כתבות באינטרנט על כשפשטו על דירות ובתים. אני זוכרת סיפור אחד מלונדון, שפשוט כשבדקו את המוצרי איפור האלה, אז גילו שיש בהם פי 4 או פי 5 ממה שמותר. ושוב, יכול להיות שאפילו יש שם חומרים ומרכיבים שבכלל אסור לנו לצרוך. אז אני לא אגיד לכם אל תקנו, אבל אני רוצה שבכל זאת תיקחו את זה בחשבון. אם יש משהו שבכל זאת, אולי זה לא המרכיב שיהרוג אתכם, אבל זה מרכיב שיכול לגרום לכם לפריחה, לשינוי גוון בעור, לכל מיני דברים. ואם בכל זאת אתם מתעקשות לקנות, אז אני אגיד לכם ככה. אל תקנו ליפסטיקים כאלה, כי ליפסטיק... אני אומרת, הליפסטיקים שלנו חייבים להיות סבירים, כי אנחנו אוכלות אותן. לפחות אני, כשיש את האוכל, אז אני לא הולכת ומנגבת, אלא ממש נספג מספג לצורך העניין. בגלל זה אני גם לא אוהבת גלוסים, כי את ממש מרגישה כשאת מעכלת את זה. אז אל תקנו ספטונים ואל תקנו קרמים. אולי לגבי הפקות, אבל גם לגבי הפקות. אז אתם מבינות בעצם שהכל, אבל אם באמת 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 תימנעו מהליפסטיקים. ואם כבר אתם מנסות לחסוך כמה גרושים, יש כל כך הרבה חברות שמייצרות איפור זול, או איפור בעלות, אני אגדיר את זה אחרת, איפור בעלות נמוכה, זה לא איפור זול. אחלה מרכיבים. אם אנחנו מסתכלים פה על הארץ, אז אנחנו יכולות לקנות ביוטיקר, אנחנו יכולות לקנות גם בסופרפארם שבמבצעים ליפסטיקים עולים 30-40 שקל הרבה פעמים, זה לא יקר. אתם יכולות לקנות חברות אמריקאיות כמו ניקס, כמו מילאני, כמו אלף. אחלה מוצרים, אחלה מרכיבים. לפעמים הם אפילו הרבה יותר טובים ממה שאתם יכולות למצוא בכל האתרים המזויפים האלה. בסך הכל, זה ליפסטיק. למה לסכן את הבריאות שלכם? תחשבו על זה ככה. זה היה הסרטון שלי להיום, אני מקווה שנהניתם, אני מקווה שנתן לכם כמה נקודות למחשבה. כתבו לי למטה מה אתן חושבות על הסוגיה הזאת, אם אי פעם קניתם איפור מזויף, ואם כן מה אתן חושבות. וכל הקשורים הרלוונטיים למדעי החברתית שלי כמובן יהיו למטה בתיבת התיאור, לפינטרסט, אינסטגרם, לטוויטר, דף הפייסבוק שלי, וכמובן שהבלוג שלי גם יהיה קישור למטה. אם אהבתם את הסרטון הזה, תנו לו בלייק. ואל תשכחו לעשות סאבסקרייב או יירשם כמנוי. חוץ מזה, אל תשכחו גם לבדוק את הסרטונים שמופיעים פה למטה. Check it out, girls. וכמו תמיד, אוהבת אתכם. וזהו, שיהיה לכם יום מקסים. ביי ביי.